עם ישראל היקר, בתקופה האחרונה, בשבועות האחרונים, הקדוש ברוך הוא מוסר לנו מסרים. אנחנו רואים את השינויים העצומים שקורים בכל העולם, ובפרט אצלנו. אין ספק שאנחנו לא יכולים להכחיש את זה, ולא לראות ולא להתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אבל אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. וכתוב במדרשי חז"ל, כתוב שהקדוש ברוך הוא חפץ בדור שלנו ורוצה לגאול אותנו. כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה עכשיו, כל התקופה האחרונה, זה רק בשביל דבר אחד: להרים את העיניים למעלה ולבקש ממנו שיגאל אותנו ברחמים ובחסדים. הדרך היא שבשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אור של גאולה לעולם, וכך זה היה בכל ההיסטוריה של מבריאת העולם, כשהיה עם ישראל, לפני שעם ישראל קיבל את התורה, לפני שעם ישראל בנה את בית המקדש הראשון, לפני שעם ישראל בנה את בית המקדש השני, תמיד היה מהלך שהיה, אנחנו צריכים להתעורר מעצמנו, אנחנו צריכים להרים את העיניים למעלה ולבקש. זה כלל וחוק בבריאה שנקרא התעוררות מלמטה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתעורר מלמטה לבקש על הגאולה שזה יהיה ברחמים ובחסדים. ועכשיו אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא באמת בסך הכל בדרך הרבה הרבה רחמים וחסדים לעם ישראל, ובאמת גם בכלל לעולם, הוא מגלה לנו שהוא הולך לשנות את כל המציאות. כמו שכתוב, כמו שראינו, שכבר מספרים שכדור הארץ נסגר לרגל שיפוצים, וכל הכלכלה בעולם התמוטטה, כל האנשים לא מוצאים את עצמם, וזה ממש ברגע אחד. וזה שזה בא בדרך כזאת, ולא בדרך של מלחמות, ולא בדרך של אסונות טבע נוראים, זה מעיד שיש רחמים וחסדים גדולים מאוד. וכדי להמשיך את זה, כדי להמשיך את הרחמים ואת החסדים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה: מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה עלינו לעשות? הקדוש ברוך הוא מלמד עלינו זכות. הוא יודע שהדור שלנו נמצא בהסתרה מאוד גדולה, בבלבול דעת מאוד מאוד גדול. כל מה שקרה ב-20-30 שנה האחרונות בעולם בכלל ובעם ישראל בפרט, כל הירידה, כל השטף של מבול, של תאוות ושל כפירה ושל ריצה אחרי הממון ואחרי הצלחות, זה הכניס למעשה את כל העולם לשיגעון, למרוץ שיגעוני, שבאמת לאף אחד לא היה זמן אפילו לרגע אחד לעצור ולחשוב בעצם מה אני רוצה. והקדוש ברוך הוא רואה את זה, ולכן עד רגע זה באמת כל המהלך הוא ברחמים ובחסדים גדולים מאוד. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו: בניי היקרים והאהובים, תתעוררו, מה אני מבקש ממכם? מובא הרבה בספרים הקדושים, ורבי נחמן מדבר על זה הרבה. הדבר הראשון זה להתחיל לדבר איתו, להרים את העיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא: אבא, תגאל אותנו ברחמים. תעשה שיהיה כל הדרך, כל ההנהגה שהולכת להיות עכשיו בתקופה הקרובה, שהכל יהיה ברחמים גדולים. יש מדרש חז"ל שנקרא פסיקתא דרב כהנא, ומובא שם, בפסיקתא דרב כהנא מובא שהסמך מם ו-70 שרי האומות באים לקטרג על עם ישראל בדור האחרון, שזה הדור שלנו, ואומרים לו, והם טוענים טענות כנגדנו, והקדוש ברוך הוא אומר להם: מה לכם אצל הדור הזה שהם אהובים רצויים, ואני אעזור להם להגיע לגאולה ולתיקון ברחמים ובחסדים. הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר את זה, אבל כדי שזה יהיה ברחמים ובחסדים אנחנו צריכים לבקש את זה. אסור לנו להתעלם מזה שאנחנו רואים תוך חודש ימים כל מציאות העולם השתנתה במהירות עצומה. זה אי אפשר לתאר. לפני חודש, אם היו שואלים מישהו מאיתנו אם כל זה יכול להיות תוך כמה שבועות, כולנו היינו אומרים שזה לא יכול להיות. אין כזה מציאות שכל העולם משתנה במהירות כזאת. ובאמת כל השינוי, למרות שיש את הצער של המחלה, של המגפה, של הנפטרים בכל העולם, אבל עם כל זה, עדיין זה ברחמים ובחסדים גדולים מאוד, בפרט על עם ישראל. כדי להמשיך את זה, הקדוש ברוך הוא אומר: בניי, תפנו אליי, תבקשו ממני, כי זה סדר הבריאה, זה חוק בבריאה. בשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה להמשיך לנו שפע גדול, הקדוש ברוך הוא אומר לנו: הסדר בבריאה הוא שאתם תבקשו את זה ממני. כאשר אנחנו נבקש את זה מהקדוש ברוך הוא, זה יימשך ברחמים ובחסדים גדולים מאוד. לכן דבר ראשון, בלי להתבייש, בלי שום מניעות, פשוט להתחיל לדבר איתו. לקחת ספר תהילים, לקחת ליקוטי תפילות, האם אדם מרגיש שהוא רוצה לדבר איתו מהלב, לדבר עם הקדוש ברוך הוא מהלב. הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי.
זה היסוד הראשון שמה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, לדעת, יש לנו אבא, יש לנו את החבר הכי טוב בעולם, כי הקדוש ברוך הוא קורא לנו, לעם ישראל, אחי ורעי. הוא רוצה להיות איתנו בקשר, הוא רוצה לגאול אותנו ברחמים וחסדים. אנחנו צריכים להתעורר ולבקש את זה ולא להתבייש. גם מי שלא נהג בזה עד היום, הקדוש ברוך הוא מחכה לו. הקדוש ברוך הוא מחכה, תתעורר, דבר איתי, תבקש ממני, אני שומע את הכל. זה יסוד ראשון. דבר שני, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, אחד המרבה, אחד הממית, לעשות משהו בהלכה למעשה שזה מרצונו של הקדוש ברוך הוא. אם זה לשמור שבת, אם זה להניח תפילין, להתחיל לטול ידיים בבוקר, קריאת שמע, ברכות השחר, לא בלחץ וטירוף, אלא שכל אחד יקבל על עצמו בלי נדר, להתחיל להתחזק קצת ולעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. וכל זה, זה יהיה יזקף לנו ללימוד זכות עצום ונורא, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא רואה, הנה עוררתי את עם ישראל ומתעוררים, רק שלחתי להם קצת בלבול בעולם, קצת העולם מתבלבל, הנה ברוך השם, בניים, בנותיים, הם ישר הם מתעוררים אליי. כתוב, יש משנה במסכת כלים, שאומרת שם יסוד גדול. המשנה אומרת שכל החיות שבים הן טהורות, חוץ מכלב ים. שואלת המשנה, למה כלב ים, שהוא חי במים, וכל המציאות שלו זה במים, למה הוא לא נקרא חיית ים, הוא נקרא חיית יבשה? אמר רבי עקיבא, בשעת מנוסה, הכלב ים בורח ליבשה. לכן הוא נקרא חיית יבשה ולא חיית מים. כי בשעת מצוקה הוא בורח אל היבשה. כך גם אנחנו, עם ישראל. אנחנו עכשיו מרגישים קצת שעת מצוקה. העם ישראל בורח אל השורש שלו. הקדוש ברוך הוא זה השורש שלנו. התורה זה החיים שלנו. עליה אנחנו אומרים כי היא חיינו ואורך ימינו. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה ששם אנחנו נהיה בבחינה הזאת. ביסוד הזה שלמדנו מהכלב ים. בשעת מצוקה אנחנו בורחים אליו, אנחנו מבינים שאין עוד מלבדו ורק הוא יכול לעזור לנו והוא רוצה לעזור לנו. הקדוש ברוך הוא מרמז לנו, זה שזה בא בכאלה רחמים זה רמזים, שהקדוש ברוך הוא מרמז לנו, אני רוצה לגאול אתכם ברחמים. לכן עכשיו אנחנו צריכים לקיים את החוק ואת הכלל של הכלב ים, לברוח אל הקדוש ברוך הוא בשעת מצוקה, ולברוח אליו הכוונה לדבר איתו, לדבר שיחות של אמונה אחד עם השני, לחזק אחד את השני, לא להיבהל, לדעת שיש מנהיג ובעל הבית לעולם, מלך שמולך על כל העולם, אין שום דבר נעשה שלא ברצונו. ואם אנחנו רוצים רחמים, אדרבה, נבקש מהקדוש ברוך הוא את הרחמים. לכן, היסוד הזה של הכלב ים, זה עכשיו. מי שהשורש שלו זה התורה, זה האמונה, זה הקשר והדבקות והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה הזמן לרוץ אליו, זה שעת מצוקה, אנחנו רצים אליו. לכן כתוב, הגימטריה של המילה קורונה זה 363, זה בדיוק יוצא, הדבקים בשם אלוקיכם חיים. זה גם יוצא 363, ויש רמז גדול מאוד בדבר הזה, שמי שיזכה עכשיו להידבק בקדוש ברוך הוא, לשמוע שיחות, לדבר איתו, להתחזק חברים ביחד, אין ספק שהדבר הזה יתקיים בנו, הדבקים בשם אלוקיכם חיים, אנחנו נזכה לבטל את כל הקורונה. אבל באמת, נראה כמו שאנחנו אמנם לא נביאים, ואנחנו לא בני נביאים, אבל עם ישראל זה מאמינים בני מאמינים, זה נטוע בתוכנו, ואנחנו רואים שהמהלך הזה הוא כבר מהלך שכבר בזמן קצר הקדוש ברוך הוא שינה את פני כל כדור הארץ. הקדוש ברוך הוא לא הולך להחזיר את המציאות שהייתה, וברוך השם. אנחנו רק צריכים להגיד לו תודה. הוא רוצה עכשיו להוריד לעולם מציאות חדשה, הרבה יותר רגועה, הרבה יותר רוחנית, הרבה יותר קדושה וטהורה. לא לרוץ בשגעונות אחרי העולם הזה, שבאמת אנשים היו מסכנים בשנים האחרונות. כל המדיה וכל הסרטים וכל התאוות שיגעו את האנשים, רצו בשגעון כמעט בבעלה אחרי התאוות, ועכשיו הקדוש ברוך הוא עצר את זה, ואנחנו צריכים לראות את הטוב שיש בדבר הזה. אנחנו צריכים לראות שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, בניי, תתמתנו, יש דברים אחרים בעולם, בראתי מציאויות אחרות, בראתי עולמות אחרים, אני רוצה לתת לכם את העולמות האחרים, הרבה יותר טהורים, הרבה יותר קדושים, הרבה יותר רגועים, הרבה יותר שלווים ושמחים, לא צריך לרדוף אחרי כל התאוות בצורה שיגונית בכל העולם. וזה המהלך שהקדוש ברוך הוא מוליך אותנו, ואין ספק שזה כבר לא יחזור המציאות הקודמת, ואנחנו אומרים ברוך השם שזה לא יחזור המציאות הקודמת.
ברוך השם, הקדוש ברוך רוצה להביא עולם אחר, עולם טהור, עולם קדוש, עולם שאחר, אחר לגמרי. וכתוב ביציאת מצרים, כתוב שבראש חודש ניסן, בדיוק זה השבוע, ביום חמישי זה יהיה ראש חודש ניסן, בזמן יציאת מצרים, בראש חודש ניסן, משה רבנו בא לעם ישראל ואמר לעם ישראל, החודש הזה אנחנו נגלים, החודש הזה אנחנו יוצאים ממצרים. אומר המדרש, אמרו לעם ישראל למשה רבנו, איך אתה אומר שאנחנו נגלים החודש הזה, ואין גבעה אחת במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. אין מקום אחד שלא הלכנו אחרי שיגונות העולם הזה, והיינו דבקים בעולם הזה, ובתאבות העולם הזה. אמר להם משה רבנו, ואף על פי כן אנחנו נגלים. אף על פי שאתם אומרים את זה, אנחנו נגלים. מדוע? כשמגיע הזמן, הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. הקדוש ברוך הוא יודע ללמד עלינו זכות, הוא יודע לקחת כל נקודה טובה שיש ביהודי, וברוך השם, אין יהודי שאין לו נקודות טובות, אין יהודי שאין לו מעשים טובים. הקדוש ברוך הוא מסתכל על הדברים הטובים, על הדברים הטובים, והוא גואל אותנו. וזה מה שעם ישראל אמר למשה רבנו, איך יכול להיות שהוא יגאל אותנו, וכל כך הרבה עבירות ועבודה זרה יש לנו. משה רבנו גילה לעם ישראל הזה את הרחמים האינסופיים של הקדוש ברוך הוא. הוא אמר להם, אף על פי כן הקדוש ברוך הוא, אף על פי כן הקדוש ברוך הוא גואל אתכם. וזה גם עכשיו מה שקורה עכשיו, ואנחנו צריכים לדעת עוד נקודה מאוד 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 חשובה, מאוד חשובה, שהיא יסוד מאוד גדול, זה להתחזק באהבת ישראל, להתחזק בעין טובה, להתחזק בלימוד זכות. גם אם אנחנו רואים אנשים שמתנהגים לא בסדר או מדברים לא בסדר, אבל אנחנו צריכים לדעת, ברוב המקרים, רוב המקרים, זה מתוך טירוף הדעת, זה מתוך בלבול הדעת. אנשים בקושי יודעים אפילו מה עובר עליהם, מרוב מה שעובר עליהם לא יודעים איך קוראים להם. לכן הם מדברים, ויש אין סוף מחלוקות. אבל אנחנו, ברוך השם, מחוברים עם התורה, מחוברים עם האמונה, מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, צריכים לדעת, אחד הדברים החשובים ביותר, שנוכל להשפיע, שהמהלך הזה יהיה ברחמים ובחסדים זה, שאנחנו נלמד זכות אחד על השני. שאנחנו נראה, נסתכל אחד על השני בעין טובה, נקפיד יותר על לשון הרע, לא לדבר יותר מדי לשון הרע. אדרבה, גם אם בן אדם מתנהג לא בסדר, בוא נסתכל על הנקודות הטובות שלו. ובאמת, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו נלמד זכות אחד על השני. הגמרא מצפה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נלמד זכות אחד על השני, ומיד הוא משתמש בזה. יהודי פה בעולם הזה מסתכל בעין טובה על מישהו, מלמד עליו זכות, מיד הקדוש ברוך הוא משתמש בזה. מובא בגמרא שהיה חכם בשם רב הברשילה, שפגש את אליהו הנביא, ואליהו הנביא אמר לרב הברשילה שהקדוש ברוך הוא מקפיד על רבי מאיר שהוא למד תורה מחכם אחר שהתפקר, שעזב את כל התורה, ואז הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו. אמר לו רב הברשילה אליהו הנביא, אני באמת לא מבין את הקדוש ברוך הוא, למה הוא מקפיד עליו? הרי רבי מאיר ידע לברר את הפסולת של אותו חכם. אותו חכם הוא היה לוקח את הטוב שיש בתורה שלו, ואת הפסולת הוא היה יודע לדחות את זה. אומרת הגמרא, מיד שרב הברשילה אמר את זה, מיד הקדוש ברוך הוא בשמיים, אליהו הנביא אמר לו, שהקדוש ברוך עכשיו מלמד זכות על רבי מאיר. זה היה מיידי. שואלים שאלה. לפני שרב הברשילה אמר את דבריו, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה, שרבי מאיר ידע לברר וידע ללמוד את הדברים הנכונים והאמיתיים ואת מה ששקר ומקולקל, הוא לא ידע לדחות את זה? הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה? ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע את זה. אז למה הוא חיכה עד שרב הברשילה יגיד את זה? אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נלמד זכות פה אחד על השני. נסתכל בעין טובה. אלא ברגע שאנחנו מלמדים זכות אחד על השני, מיד הקדוש ברוך הוא משתמש בזה. ואחד מהלימודי זכות הגדולים ביותר של כל השנים האחרונות זה, שכמעט כל מה שקורה בעולם, אם לא רוב הדברים, זה בא מטירוף הדעת, משגעונות, זה כל המדיה משגעת את כל העולם, שיגעה את כל העולם, הכניסה בהם תאוות ורצונות, אנשים כבר לא היה להם שליטה כמעט על עצמם, היו מובלים, מונחי מוכין על ידי שגעונות העולם הזה, אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עוצר את זה. לכן אנחנו אמרנו את הדברים האלה לא כטענה כנגד עם ישראל, אלא נהפוך הוא, כלימוד זכות על עם ישראל. שכאלה שיגעונות גדולים ירדו לעולם, לכן עם ישראל זכאי. זכאי אצל הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם, כמו שהמהלך עד עכשיו היה ברחמים ובחסדים גדולים על עם ישראל, כך הוא ימשיך בעזרת השם להיות ברחמים ובחסדים גדולים על עם ישראל,
והקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, יגאל אותנו באהבה, ובעזרת השם אנחנו בקרוב נגיע לעולם קדוש וטהור, עולם אחר לגמרי.